יכול להגיד, לא נכון, אני כן יכול לדמיין חום וקור ביחד. איך אפשר לדמיין חום וקור ביחד? פשוט אפשר לדמיין דבר פושר. דבר שהוא פושר הוא בעצם שילוב של חום וקור ביחד. אז הנה, כן אפשר לחשוב על שני הפכים, לחבר אותם לישות אחת ולחשוב עליהם. אבל זאת לא האמת, כי בן אדם, למרות שהוא יכול לחבר את החום ואת הקור ביחד ולחשוב עליהם ביחד, הוא לא יכול לחבר את צי החום ואת צי הקור ביחד. זאת אומרת, אם נלך לקצוות, ניקח לדוגמה את החום החם ביותר בעולם. החום ששם אין אפילו טיפה אחת של קור, חום שההגדרה שלו היא אין קור. ואחר כך ניקח את הקור הגדול ביותר בעולם, ניקח קור ששם אין אפילו טיפה אחת של חום. האם בן אדם יכול לדמיין חום שבעצם שעצם ההגדרה שלו היא ההפך של קור? או האם בן אדם יכול לדמיין קור שההפך של ההגדרה שלו היא חום? בן אדם לא יכול. זאת אומרת, בן אדם לא יכול לדמיין דבר והיפוכו מצד ההגדרה שלו. זאת אומרת, אם אנחנו מגדירים דבר מסוים שההגדרה שלו היא השלילה של ההפך, אי אפשר לחבר את ההפך עם הדבר עצמו. בוא ניתן דוגמה נוספת. לדוגמה, המילה יש ואין. יש דבר, אין דבר. האם בן אדם יכול לדמיין שבו זמנית יש ואין איזה דבר? לכאורה אפשר. אם לדוגמה עכשיו בן אדם יעצום את העיניים וינסה לדמיין איזה פרח, הפרח הזה הוא גם ישנו בדמיון והוא גם איננו, כי הוא גם ישנו וגם איננו בו זמנית. אבל בוא ניקח לדוגמה את הקצוות, ניקח דבר שהוא ישנו ממש וניקח דבר שהוא איננו ממש. האם אפשר לחבר את הישנו ואת איננו בבת אחת? אין אפשרות לחבר ישנו ואיננו בבת אחת. זאת אומרת שהבן אדם לא מסוגל בו זמנית לחשוב על דבר והיפוכו. ולמה בן אדם לא מסוגל לחשוב בו זמנית על דבר והיפוכו? בגלל יכולת התפיסה המוגבלת של האדם לתפוס את האין סוף. מה זאת אומרת? כשאנחנו לוקחים לדוגמה את המילה יש ואת המילה אין, או את המושג בחירה או אין בחירה, או את המושג רצון או אין רצון, או את המושג טוב ואת המושג רע, בעצם אנחנו עושים סוף. מה זאת אומרת סוף? אנחנו רואים כאן מתחיל הטוב וזה הרע. זאת אומרת שיש איפשהו סוף שמשם זה מתחיל להיות רע. נגיד לדוגמה חום וקור. אז בוא נניח נגיד שכאן זה שיא החום, כאן זה שיא הקור, ואז באמצע יש שילובים של חום וקור. אבל בקצה של החום או בקצה של הקור אין שמה שום חיבור לצד השני. זאת אומרת, בקצה האחרון של האין או בקצה האחרון של היש, שמה יש סוף ברור. זאת אומרת, הקצה האחרון של היש הוא רק יש, הוא לא אין. הקצה האחרון של האין הוא רק אין, הוא לא יש. עכשיו, אם בן אדם היה יכול להכיל בתוכו אין סוף, אז בן אדם היה יכול לחבר שני דברים ולא לראות את הסוף ביניהם. מה זאת אומרת לא לראות את הסוף ביניהם? נגיד שאמרנו, יש דבר ואין דבר. בין ההבנה של יש פרח לבין ההבנה של אין פרח, יש ביניהם סוף. יש סוף, שזה נקרא יש פרח, וזה אין פרח. יש גבול בשכל של האדם, שאדם מבין, זה יש פרח וזה אין פרח, יש גבול. ומה זה נקרא אין סוף? אין סוף, הכוונה לקחת את היש פרח ואת האין פרח, לחבר אותם לשכל אחד ולתפוס אותו בבת אחת. בבת אחת לדמיין, יש פרח בשיא היש ואין פרח בשיא האין. זה נקרא אין סוף, אבל האדם לא יכול לדמיין דבר והיפוכו בבת אחת. זאת אומרת, אם כן, מה בעצם הבנו? הבנו שהבן אדם מוגבל בכמות הידיעות שלו, הבנו שגם שהוא יודע ידיעות, הוא לא תמיד מבין את מה שהוא יודע. הבנו בנוסף לזה שהבן אדם לדוגמה לא מסוגל לחשוב על דברים אינסופיים, לדוגמה הזמן הרחוק ביותר, המקום הרחוק ביותר, המספר הגדול ביותר. הבנו גם כן שהבן אדם לא מסוגל לחשוב על דבר והיפוכו בו זמנית כישות אחת. עכשיו, לכאורה, מה בעצם המסקנה המתבקשת? המסקנה המתבקשת היא שאי אפשר להבין הכל במציאות. ובוא עכשיו הרגע אחד נחשוב אם זה נכון או לא. אז קודם כל, מה בעצם הבנו? הבנו שהשכל האנושי מוגבל. מוגבל ביכולת התפיסה שלו. עכשיו, לכאורה אפשר להגיד, אם הגענו למסקנה שהשכל האנושי מוגבל ביכולת התפיסה שלו, אם כן מסקנה, אי אפשר להבין הכל. אבל זה, יש כאן כשל לוגי שהוא לא נכון. זאת אומרת, ההבנה שהשכל מוגבל היא לא מכריחה את המסקנה שאי אפשר להבין את כל המציאות. למה? כי אולי במציאות שלנו אין דברים לא מוגבלים. זאת אומרת, אולי כדי להבין את המציאות לא צריך לשם כך להשתמש ביכולת של לתפוס דברים אינסופיים. ניתן דוגמה. בוא נלך לדוגמה, נגיד ניקח דבר אחד במציאות. נגיד ניקח את השאלה, למה העולם קיים? נגיד השאלה הזאת. עכשיו נשאל שאלה, האם בן אדם יכול למצוא את התשובה האמיתית לשאלה למה העולם קיים? לכאורה,
אמרנו, השכל של הבן אדם מוגבל, הוא לא יכול, והוא לא יכול, והוא לא יכול, אם כן נגיד, אז בן אדם לא יכול למצוא את התשובה האמיתית, הוא יכול לעלות השערות, אבל הוא לא יכול למצוא את התשובה האמיתית כי השכל מוגבל. אבל הדבר הזה הוא לא נכון, כי זה שהשכל מוגבל, נניח שהוא מוגבל, גם לא בטוח שהוא מוגבל, כי למרות כל מה שהסברנו שהוא מוגבל, אפשר תכף להסביר שהוא לא מוגבל. אבל נניח שהשכל של הבן אדם מוגבל, אף על פי כן זה לא מחייב שהתשובה לשאלה למה העולם קיים, שבשבילה צריך להשתמש בשכל בלתי מוגבל. אולי התשובה לשאלה למה העולם קיים היא תשובה שאפשר להבין אותה בשכל מוגבל. זאת אומרת שעד שבן אדם, זאת אומרת, בן אדם עכשיו נגיד לוקח שאלה למה העולם קיים, אוקיי? עכשיו, עד שהוא לא ינסה בשכל המוגבל שלו להבין עד הסוף למה העולם קיים, האדם לא יכול להיות בטוח שאי אפשר להבין למה העולם קיים בשכל מוגבל. זאת אומרת, אם בן אדם ינסה עד הסוף להבין למה העולם קיים, והאדם יגיע למסקנה שכדי להבין למה העולם קיים, לשם כך צריך שכל בלתי מוגבל, אז אפשר להגיד, אוקיי, יכול להיות באמת שלענות על השאלה למה העולם קיים, אין דרך לדעת. אתה חייב עד הסוף למצוא שכל בלתי מוגבל, ובגלל שאין לך שכל בלתי מוגבל, לכן אתה לא יכול להבין למה העולם קיים. אבל כל זמן שהאדם לא חקר בשכל המוגבל שלו עד הסוף, הוא עדיין לא יכול לדעת אם הוא יכול לדעת הכל או לא יכול לדעת הכל. מה שקורה אצל האדם שאדם מניח הנחות. האדם אומר, אוקיי, אני יודע שהשכל שלי מוגבל, ולכן אני מניח שכנראה שאני לא יכול להבין הכל. אבל מי אמר שזה נכון? אולי אתה כן יכול להבין הכל בכלים שיש לך בשכל המוגבל. אולי. האם בדקת? האם מישהו יכול להגיד שהוא ניסה עד הסוף בשכל המוגבל שלו, עד הסוף, בוא נניח שהשכל מוגבל, האם מישהו יכול להגיד שהוא לקח את כל השכל המוגבל שלו והשקיע את כל כולו אך ורק בלנסות להבין דבר אחד? מה שקורה אצל הבן אדם, שהבן אדם מתפזר. הבן אדם לדוגמה, כל המדענים ישבו וניסו למצוא תרופה למחלת הסרטן ולא מצאו. אז הנה, לקחו את כל השכל המוגבל, ניסו למצוא תרופה למחלת הסרטן ולא מצאו. אז הנה, זה לכאורה הוכחה שאי אפשר בשכל מוגבל למצוא תשובות לכל השאלות. אבל זה לא נכון, כי המדענים ישבו וניסו בכל השכל שלהם למצוא תרופה למחלת הסרטן, אבל האם הם לקחו את כל השכל שלהם? את כל היכולת השכלית? האם כל החוקרים בעולם חקרו את הדבר הזה? בוא נגיד, אפילו ניקח חוקר סרטן. האם יש חוקר סרטן שאת כל השכל שלו ניסה למצוא תרופה למחלת הסרטן? או שתוך כדי זה גם עניין אותו מה קורה בחדשות, ועניין אותו מה ככה, ועניין אותו מה ככה? זאת אומרת, ברגע שנגיד לדוגמה, בן אדם חוקר איזה נושא, ותוך כדי שהוא חוקר את הנושא הזה, יש עוד דברים שמעניינים אותו בעולם, זאת אומרת שלא כל האנרגיה השכלית שלו מושקעת לדבר הזה. אם לדוגמה, בן אדם עכשיו מנסה למצוא תרופה למחלת הסרטן, ותוך כדי זה, חשוב לו גם כן, הוא חושב, הוא מוטרד, ממה יהיה בפנסיה או ממה יהיה מחר. זה בעצם אומר שהבן אדם לא מרכז את כל השכל שלו בלנסות למצוא תרופה למחלת הסרטן. למה? כי השכל שלו מתפזר לכל מיני נושאים אחרים. מה יהיה, מה היה, מה קרה, כל מיני דברים כאלה. אבל אף אחד בעולם לא לקח אפילו נושא אחד וניסה להבין אותו עד הסוף. בן אדם שבאמת, עכשיו אפשר להגיד, אולי זה לא אפשרי, אולי בן אדם מבחינה נפשית לא מסוגל לקחת נושא אחד ולהבין אותו עד הסוף. יכול להיות. אבל בן אדם צריך להבין ש כדי להגיע להחלטה או להבנה האם יש דברים שאי אפשר להבין אותם במציאות, לשם כך האדם צריך לקחת דבר כלשהו או כל דבר שנראה לו שאי אפשר להבין אותו ולנסות לחקור אותו עד הסוף, עד שיצא השן לבן. ולחקור אותו עד הסוף פירושו מצד האמת שהאדם לא עושה שום דבר אחר חוץ מאשר לחקור את הדבר הזה. זאת אומרת, אם לדוגמה בן אדם החליט שהוא רוצה לדעת למה העולם קיים, למה הוא חי, מה משמעות החיים, בן אדם צריך את כל כולו להשקיע לעניין הזה של להבין למה אני חי, מה התכלית, מה המטרה, מה זה נותן, למי זה נותן. ואם בן אדם הולך לסדנה, או הולך לאיזה, או קורא איזה ספר, למה אני חי, מה משמעות החיים, אם בן אדם תוך כדי שהוא חוקר למה אני חי, אם תוך כדי זה יש עוד דברים שמעניינים אותו בחיים, זה סימן שלא כל האנרגיה השכלית שלו מרוכזת בדבר הזה. עכשיו, בן אדם יכול להגיד, אני לא מעוניין לרכז את כל המחשבה השכלית שלי בלהבין למה אני חי. בסדר גמור. אבל אתה עדיין לא יכול להיות בטוח אם יש אפשרות בשלמות להבין למה אתה חי או לא, כי אם עוד לא ניסית עד הסוף, אז אל תמהר להסיק מסקנה, תגיד, ניסיתי ולא הצלחתי, אבל האם ניסית בכל כוחך? האם ניסית בכל כולך להבין את ה
להבין את אותו דבר שאתה חושב שאי אפשר.